אם זה לא היה עם האדמה שלהם, אז הוא מרוויח מזה עכשיו. בגלל שמרוויח מזה, אז הם חולקים. מה חשש השנים הראשונים? אנחנו פועלים פה בקריית גת, גם בבתי הכנסת וגם בישיבה, לחזק את המקום בתורה, ביראת שמיים, שיהיו כולם שותפים למהלך הזה. בנוסף לזה אנחנו פעילים בקריית גת, בעיר, בבית כנסת, גם אני רב קהילה בבית הכנסת זכור לאברהם, מעבירים שיעורים שם, מקדמים את הקהילה בתורה, במידות. בנוסף לזה יש גם כן רבנים נוספים בישיבה, שגם כן מכהנים בקהילות, בבית הכנסת היכל גבריאל, שארית יובל ישראל ועוד בתי כנסת. מחזקים פה גם את הישיבה וגם את העיר. זה פרשת מקץ, נכון? שפרעה מינה את יוסף למלך על מצרים, נכון? ויש לנו צופים ביחד, אנחנו עושים למשה עם האופניים. אז זה קצת ספורט בשביל מוישי, וגם קצת לראות את נוף. זה ממש חשוב ככה לצאת מהמסגרת הביתית. אני חושב שזה ממש גם תורם קצת לחיבור בינינו. נכון מוישי? שאלנו אותו שאלות כאילו מה מותר ומה אסור לחיים שלנו כאילו. כמו רפאל נגיד, שהוא שאל אותו לגבי הכדורסל, שאם מותר כאילו לעבוד כאילו לשחק כדורסל בשבת, ואתה מקבל על זה כסף אבל לא בשבת. אז כאילו אם מותר, ושאלנו עוד כמה שאלות שקשורות. זאת אומרת שילדים מגיעים לבית הספר שלנו, הרבה מהם לצערנו הרב באיזשהו שלב מחליטים לפרוש לבתי ספר ממלכתיים. אחר כך, ככל שיהיו לנו יותר מתנדבים שיגיעו מישיבת ההסדר, נוכל להרחיב את התוכנית בצורה מאוד מסודרת, מאוד מבוקרת, מאוד מעמיקה ומאוד פוריה ומפרה. ראשית, העניין של בר מצווה. לבוא ולמד את כל העניין הזה של החשיבות של בר המצווה, גם לצורך ההתפתחות של אותו ילד כאדם וגם לצורך ההתפתחות של אותו ילד כאישיות דתית. הדבר השני בהמשך הוא פרויקט המשפחה של כל מה שקשור ללמידה עם אבות ובנים. לקחת את תלמידי הישיבה האלה, ישיבת ההסדר, לשתף אותם יחד עם הקהילה בפעילויות של לימוד סוגיות הלכתות עם ההורים של הילדים, שיקנו לימוד משפחתי, לימוד חווייתי, לימוד על פי שכונות, לימוד על פי בתי ספר, לימוד על פי קהילה, על מנת להוציא מהם את המקסימום. אפשר עם הפרויקטים האלה גם להיכנס בחזרה לבתי הספר ולהוציא מתלמידים יותר צעירים. למשל, תלמידי כיתות ה' שהם שנתיים לפני בר מצווה, לפתח את הקשר, לדעת איך אנחנו מרחיבים אותו על מנת לעשות את זה קל יותר אחר כך. יפה מאוד, מה אמרת בכל רם? מחלוקת. על המחלוקת, נכון. מי עשה מחלוקת? אתם זוכרים מי עשה? מי? קורח. קורח עשה מחלוקת, עם מי הוא עשה מחלוקת? עם משה ואהרון. יפה מאוד. Yeshivat Berach Hayim. This yeshiva is the source of community activity, education on all levels, community rabbis, and it all is from this little place. למדנו על כיבוד אב ואם, אתם זוכרים? אנחנו לומדים משנה וגמרא איתו. יותר קטנה, כולם שומעים וכל אחד יש לו סיכוי לדבר. לומדים. אם אין לי שיעורים, אז אנחנו משחקים. נכון. זה כיף, אבל אני רוצה אפילו שזה כל שעה. אבל פעם היה פשוט. אז אם לומדים ביחד בחברותה, זה ממש חשוב, כי האדם לומד אחד מהשני, ולא רק לומד לבד. אז לכן אני חושב שאתמול הלימוד עם אבינועם ומוישי, אז זה היה טוב מאוד. With the very generous help of the Friedberg Foundation, Kiryat Gat is turning into a center of religious Zionism. It's going to be helping with hundreds of young student soldiers
that are entering Kiryat Gat with a whole mission to make a difference, to make a change in Israeli education, in the society. As they begin to get married and move into Kiryat Gat, we're very optimistic about the tremendous things that they could do as a real center of religious Zionism. We want to thank the Friedberg Foundation for giving us the whole grounds and giving us the means to begin the tremendous work. Now we're in the midst of building a new Beit Midrash. Hopefully it'll be as nice as the one that you see in the background here in Sderot. We're talking about a new dormitory, and we're talking about creating a real center for generations of Torah and Zionism in Kiryat Gat. Thank you very much. We hope to be partners in the future. Thank you.